לא יודע אם זה קשור לאוצר, זה נראה כמו שיעור תורה. טוב, מספיק עם הבזבוז זמן הזה. צריך להשיג את הספר. תכף אני אתן לך כזה סימן מזהה, שאתה לא תשכח כל החיים. וואו, זה היה מרדף מטורף! ששש, אולי הוא עדיין פה? אין מצב הוא מוצא אותנו בזולה. זה היה מפחיד. אחי, מה שבטוח, מאז שאנחנו עם הספר הזה, שום דבר יותר לא משעמם לנו. הספר נראה לי כדאי שנעזוב אותו. אולי פשוט נחזיר אותו לאיפה שמצאנו אותו. מה קרה לך? אנחנו חייבים לגלות של מי הוא. והוא בטוח לא של הטיפוס הזה. אנחנו צריכים לבדוק אותו. מה אמור לקרות עכשיו? ראית את זה? אמרתי לך, זה אמיתי. זה נראה כמו אותיות זוהרות. מישהו מגיע. אני מקווה שזה לא הוא. הנה אתם. נו, אני מחפש אתכם כבר בכל מקום. ידעתי שאני אמצא אתכם פה. מה העניינים? מיכאל, מה קורה? יש לך ללמוד להפטרה ויש לך את המבחן בהיסטוריה. מה נעלמתם? הכל בסדר, אבא. פשוט, הספר הזה... בועז, תקשיב, מיכאל לא סתם מדמיין, יש משהו מוזר בספר הזה. לא מאמין לך, גם אתה עם הספר הזה. לא מספיק הקשקושים של מיכאל, גם אתה, אני חשבתי שאתה תאפס אותו, לא תיגרר אחריו. לא יודע מה אתם רוצים, נראה ספר רגיל לגמרי. חלס, יאללה, בואו הביתה. עבר יום ארוך, להתקפל. בואו. בשביל מה סיפרת לו? נעלמו? אני כבר כמעט תפסתי אותם, ובשנייה האחרונה, הם הצליחו להתחמק. עם שני תינוקות בני 12, אתה לא מצליח להסתדר? אני מצטער, אבא. התקשרו היום עוד פעם מהבנק. אמרו שאם לא נביא את הכסף עד סוף החודש, הם מעקלים לנו את הבית, אתה קולט? מצטער, אבא. מה זה עוזר לי שאתה מצטער? תשיג כבר את הספר הארור הזה! מיכאלי, אל תדאג, אתה בדרך הנכונה. אבדת ימצא. הסימנים נמצאים בכדי היין והשמן, בשני השני אצל רבינו הקדוש. מה? האבדה תימצא. הסימנים נמצאים בכדי היין והשמן, בשני השני אצל רבינו הקדוש. אל תשכח. מיכאל! מה קורה? נראה לי שפתרתי את החידה הזאת של סבא שלך. באמת? כל כך מהר? כן, ישבתי על זה כמעט כל הלילה. טוב, האמת שגם אני ניסיתי, אבל לא ממש הצלחתי. נו, אז מה גילית? נכון, הכינוי הזה רבנו הקדוש? אז זה כינוי של רבי יהודה הנשיא מהמשנה. אז חשבתי שזה בטח איזה משהו שקשור למשנה. אוקיי, ו... ואיפה יש משניות שקשורות לאבדות ומציאות?
בא במציע, לא? בדיוק. אז מה זה שני בשני? אז חשבתי שזה השני, המשנה השנייה, בפרק השני בבא במציע. ותנחש מה כתוב שם? מה? בדיוק מסופר שם על כדי יין ושמן. וואי, יורי, אתה גאון. טוב, אז מה כתוב שם? זהו, שלא בדיוק הבנתי מה כתוב שם במשנה ואיך זה קשור לכתב חידה הזה. טוב. אז בואו נלך אליי היום אחרי הלימודים וננסה להבין את המשנה, סבבה? אוקיי. מקווה שאני אצליח לנוח קצת עד אז. סבא שלי אמר שהסימנים נמצאים בכדי היין וכדי השמן. מה הוא אומר על כדי היין והשמן? לא יודע, כתוב שיש סימנים בכדים. אוקיי, מה הסימן? לא כתוב. יודע מה? בוא ננסה לסדר את המשנה הזאת בשיטת הקומדת, כמו שעשינו עם הרב רימון. אולי ככה יהיה יותר פשוט. אתה חושב שמצליח לבד? זה לא כזה מסובך. אוקיי. דבר ראשון, נראה לי שיש פה איזה כותרת למשנה. ואלו חייב להכריז. כן, זה נראה כמו כותרת. אתה זוכר באיזה צבע מסמנים כותרת? אני חושב שכתום. אוקיי, כתום. מה עושים עכשיו? עכשיו נראה לי שהם מחפשים מילות דין במשנה. מילים שפשוט אומרות מה צריך לעשות. כן. כתוב פה בסוף, הרי אלו חייב להכריז. המילה חייב, זה נשמע כמו דין, לא? כן, יאללה, לך על זה. איזה צבע זה? ירוק אני חושב. אוקיי. אני לא רואה שיש פה אומרים, אז נראה לי שכל מה שנשאר זה למצוא את המקרים שבדרך כלל מופיעים לפני הדינים. סבבה, יאללה, כן. יש פה הרבה מקרים, צבע אותם. טוב, סיימנו לסמן את המשנה. שמע, אני רואה פה שהמקרים מאוד דומים למקרים של המשנה הקודמת. פירות, מעות, כריכות, גזעי צמר. והנה הכדי היין וכדי השמן. מעניין למה סבא שלי התכוון. רגע, אצל אב רימון בסוף זה הפך לתרשים מגניב כזה. אתה יודע לעשות את זה? אני יכול לנסות, תן לי פה רק כמה דקות. הופה, לומדים משנה. איזה יופי. נו, טוב לראות שאתם מתעסקים בדברים החשובים באמת ולא בסיפורי מעשיות ושדים עם בקבוק, אה? אבא. טוב. אולי אפילו תספיק לעשות סיום מסכת? אם לא גמרא, לפחות משנה. יאללה. טוב, בסדר, בסדר. אני לא אפריע לכם, אבל אל תשכח שיש לך הערב את השיעור עם הרב דניאל על הקריאה של ההפטרה. כן, אני זוכר. טוב. יאללה. נו, מה קורה? אני כמעט מסיים, רק רגע. זהו. לא רק תלמיד חכם, גם גאון מחשבים. האמת שזה היה די פשוט. טוב, עכשיו כשהמשנה מסודרת אפשר לראות את המקרים ואת הדינים. כן, אז אני רואה שאם מצאת כדי יין ושמן, צריך להכריז. כן, זה בגלל שקיאתי אומר שיש סימנים בקדים. אבל מה זה הסימנים האלה? אנחנו עדיין תקועים. הכל בחזקת סומין אמר רבי בנימין הכל בחזקת סומין אמר רבי בנימין הכל בחזקת סומין אמר רבי בנימין הכל בחזקת סומין עד ש הקדוש ברוך הוא מאיר את עיניי